קומיש בת מחלפתה הוא שם שמופיע על קמעות רבים שהיו נפוצים בעולם היהודי במאה החמישית והשישית לספירה. לא ברור אם מדובר בדמות בשר ודם, אבל מה שדי ברור הוא שלנשים היו תפקידים מאגיים חשובים ביהדות באותה תקופה. דורית קידר, סופרת וחוקרת דתות, החליטה לכתוב על זה ספר. שלום לדורית קידר, מחברת הספר קומיש בת מחלפתה. ביוגרפיה שקרית של אישה אמיתית. על מה הספר? הספר מספר על אישה, אנחנו מכירים אותה בגיל 9, יש לה 6 אצבעות. והמום הזעיר הזה גורם לכך שהתייחסו אליה כאילו היא שדה. והיא מאוד מפחידה, וכל החיים שלה משתלשלים בצל המום הזעיר הזה. וזה בעצם מבטא את ההתייחסות של האחר כבעל כוחות מאגיים, או של מעולמות אחרים. הספר עצמו מספר על אישה שהתגברה על כל מיני קשיים, ולא הייתה לה כל כך ברירה בעולם שכזה, אלא ללכת לדרך של כישוף. והיא באמת הופכת במשך הזמן לאישה כשפנית. בתחקיר שלך, לקראת כתיבת הספר ובניית הדמות והקונטקסט שבתוכה היא חיה, את גילית באמת שגם לנו היהודים היו מכשפות משלנו. נכון. היו לנו. אם אנחנו מסתכלים בתלמוד, אנחנו יכולים לראות שיש מכשפות, לפעמים הן לא מוזכרות בדיוק בשם מכשפה, אבל למשל, אמא של אביי, היא נותנת לו כל הזמן כשפים ולחשים, ובעזרתם הוא עוזר לאנשים להירפא ממחלות, להתגבר על שדים כאלה ואחרים. כך על פי התיעוד. מה עשו המכשפות היהודיות? אני יכולה לספר על קומיש שלי. כן. היא בשל נסיבות... בעל כורחה הפכה למכשפה. נכון, והיא נחשפת אבל בגלל החיים שלה, היא מגורשת מהמקום שהיא נולדה בו, היא צריכה להסתתר במנזר במדבר יהודה, והיא רוכשת ידע רב שלא רק נמצא בסביבה ובקרב אנשים, אלא גם כל מיני לחשים שעמים שונים אחרים היו משתמשים בהם. וכשהיא מחליטה היום בעיר אחד שזאת הדרך שלה, יש לה את כל הידע והיא מגיעה לסמטת הזונות בירושלים. ושם היא נכנסת דווקא לבית שהיה שייך לשעיה השד. והיא מתחילה לקבל כל מיני נשים ולעזור להם עם כל מיני לחשים. היא מבריאה אותם, והיא דואגת לכל מיני דברים כמו אם יש מישהי שבעלה הפסיק לאהוב אותה, אז היא מחזירה אהבה ליושנה. מדהים. כן. ואיך התייחסו אליה, אל הכישופים שלה? הגברים איך התייחסו אליה? את יודעת, בנצרות אלו על המוקד. מה אצלנו? אנחנו היינו יותר נחמדים? אנחנו היינו מאוד נחמדים. כן. אבל הקטע הוא אני מספרת על סיפור שחל במאה החמישית. ובמאה החמישית זו תקופה של ביזנטין, השלטון מאוד מאוד חלש, היהדות גם היא מאוד מאוד חזקה. ואז יש אפשרות לנשים לאסוף כוח ולהיות איזה... לייצר לעצמן מעמד. אלטרנטיבה. יכול להיות שהכישוף היה האופציה היחידה, להיות מכשפה זו האופציה היחידה שלך להנהיג בספירה הציבורית, זה לצאת בעצם מהמרחב המגדרי שניתן לך? לאנשים שהם לא המיליה העליון, לאנשים שהם לא מאוד עשירים, והם רוצים איכשהו להתבטא ולעשות ולהשפיע, אז כן, זה דרך חשובה. וקומיש שלי הלכה מעבר. היא לא רק השתמשה לכישוף בחצי קרבולת של תרנגולת או בעין של עז. היא גם התייחסה לקטע של הכתב. והקטע התרבותי גם. כן, היא כתבה על קונטקסט נשי, לא על נייר ולא על נחושת, אלא בקונטקסט נשי, קערה כמו קערת מרק. היא כתבה השבעה.
והיא לקחה את ההשבעה באמת, את המוטיבים הראשונים של השבעה. בעצם הוא יכול להיות שהיא הייתה אחת הפסיכולוגיות הראשונות. נכון, נכון, נכון. מרתק. טוב, אז אני שמחה שיש לי את הספר, כי אני רצה לקרוא אותו בסקרנות רבה. תודה רבה. קומיש בת מחלפתה. תודה רבה. תודה לך.